ערב טוב בנות יקרות, בסייעתא דשמיא בואו נברך שיתגלה משיח צדקנו במהרה בימינו אמן, שהגיע המבשר אליהו הנביא, אליהו התשבי, אליהו הגלעדי, במהרה יבוא אלינו משיח דוד אליהו וזכור לטוב. אני רוצה לומר לכם בנות יקרות, השבת הזאת היא שבת אמור, ובשביל לקבל על פרשת השבוע דבר תורה דרך הפרדס, אתם יכולים ללכת לרבנית irz.com או לתומר toraynitam.com ולראות שם שיעור על פרשת אמור בסייעתא דשמיא דרך הפרדס. אני מזכירה לכם שאנחנו עדיין בתומר דבורה, אנחנו בתוך ספירת העומר, נשים יקרות. אני מזכירה לכם שיום ראשון הקרוב זה ההילולה של רבי מאיר בעל הנס, ולג בעומר זה ההילולה בסייעתא דשמיא של רבי עקיבא ורבי שמעון בר יוחאי, זכותם תגן עלינו. ואתם יודעים שמאוד חשוב השלישייה של השמות של הרבנים, בעזרת השם, בעזרת השם, השמות של הרבנים, רבי שמעון בר יוחאי, שמעון, רבי מאיר בעל הנס ורבי עקיבא. כשמדליקים נרות לשלושתם זה למילה שמה. כשאנחנו רוצים רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס ורבי עקיבא, כשמדליקים נרות לשמם ביחד נוצר ראשי תיבות, זה שמה, שמה ישראל, שהקדוש ברוך הוא יקשיב לתפילות שלנו בסייעתא דשמיא. אז בסייעתא דשמיא זה הזמן להדליק נרות ולבקש על כל עם ישראל שיתגלה המשיח ברחמים, שהקדוש ברוך הוא יחזור את כולנו בתשובה שלמה לפניו ברחמים בעזרת השם, ובלב טוב ושמח, שנדע גם לקבל את הדברים שלא קל לנו בחיים איתם בעזרת השם. אנחנו נלמד היום איך לעשות את זה. כן, בעזרת השם, נשים יקרות. אני רוצה להזכיר לכם שאנחנו עדיין בתומר דבורה, עוד לא סיימנו, ומה שאנחנו לומדות עכשיו על אין עוד מלבדו, ומה שלמדנו על עין הרע וכולי, שכבר למדנו פרקים שלמים, אני רוצה להזכיר לכם, זה נמצא בתומר דבורה, אבל בפרקים ברוכה הבאה, אבל בפרקים יותר מתקדמים בעזרת השם, ברוכות הבאות. זה נמצא בפרקים מתקדמים יותר, בנות יקרות, לכן תרשמו את הכל, ואתם תראו כשאנחנו נגיע לפרקים המתקדמים האלה בתומר דבורה, אתם פתאום תראו שהכל נראה בהיר יותר, כי כל זה adds up, הכל מצטבר בעזרת השם. אנחנו באין עוד מלבדו, ואני רוצה להזכיר לכן בנות יקרות שבמסכת סנהדרין אנחנו דיברנו על רבי חנינה, ורבי חנינה, נשים יקרות, מספרים עליו, כתוב במסכת סנהדרין דף סמך זין עמוד עין ב', כתוב שם שהייתה מכשפה הולכת אחריו. עכשיו הוא ראה שם חשפה הולכת אחריו, אני מזכירה לכם, כי עשינו שיעור אחד, זה שיעור המשך. המחשפה הלכה אחריו והייתה אוספת את האפר שהוא דורך עליו. ראה רבי חנינה, הסתובב אליה ואמר לה, אם את יכול, מצליחה לאסוף את האפר שאני דורך עליו, תאספי. אם את רוצה לעשות כישוף, היא אמר לה, את לא תוכלי לעשות. אבל אם, הוא אמר, אם תעשי, אם תוכלי לעשות, אין עוד מלבדו. זה מה שאמר לה רבי חנינה. עכשיו אומר רבי חנינה, אין עוד מלבדו, אמר רבי חנינה, אפילו לדבר כשפים, גם לכשפים, לכישופים, כי יש כאלה דברים. יש מרכבה טהורה, זה כיסא הכבוד מרכבה טהורה, ויש מרכבה לא טהורה. יש מרכבה שנקראת מרכבת מאה לא עלינו, וגם שם יש מלאכים לא טובים. ויש כאלה שיודעים, מומחים איך להפעיל אותם. והיו אומות, שלוש אומות, שהיו מומחים להפעיל אותם, זה אדום, עמון ומואב. עוד שנייה ניגע בהם. שלוש אומות שהם עד היום נמצאים. עכשיו אומר על זה, למה, אומר רש"י, מדוע אמר רבי חנינה, פה אני רק מזכירה לכם את מה שעשינו בקצרה, מדוע אמר רבי חנינה אין עוד מלבדו? אומר רש"י, מאחר ואמר לה, אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיפגעו בי, הכשפים שלך לא יפגע בי. אבל אם כן צריך לפגוע בי, זה כרצונו של הקדוש ברוך הוא. לכן אין עוד מלבדו. ואני מזכירה לכם שאין עוד מלבדו, זה שם של הקדוש ברוך הוא לביטול כשפים. אין עוד מלבדו, אנחנו נראה בשיעור הבא את זה, אנחנו נעבור דרך התורה ואתם תראו ממש את השם נמצא כשהקדוש ברוך הוא רוצה לבטל את הכשפים. זה שם לביטול כשפים, למה? כי תראו, אין עוד מלבדו. תסתכלו, אתם רואים את א', זה מגיע מעד עין, עמון, והמם של מואב. אין עוד מלבדו. עכשיו בנות יקרות, אומר תיקוני הזוהר, בפרק למד זין, כתוב כך, והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית וירבה לשיבה פה ולהיר כל חמתו.
אז כתוב ככה, בכדי לבטל ארבע קליפות של מלאכי משחית, צריך בנות יקרות לכוון כשקוראים את המשפט הזה, ויש את זה בסידור בשחרית, וזה נמצא בפרק עין ח' בתהילים נשים יקרות. זה פרק עין ח' בתהילים, והוא רחום נשים יקרות, יחפר אבון ולא ישחית, וירבה לשיבה פה ולא יאיר כל חמתו. כן, פרק עין ח' בתהילים, בנות יקרות, זה פרק מאוד ארוך. באמת, אני רואה את זה בזה, בקבוצות. תסתכלו, והוא רחום יחפר אבון. הרחום מתייחס לבטל קליפת אבון, מהלך משחית שנקרא אבון. ולא ישחית, מבטל קליפת משחית. שזה מלאך נוסף שנקרא משחית. וירבה לשיבה פה, מבטל קליפת אף, מלאך שנקרא אף. ולא יאיר כל חמתו, זה מלאך שנקרא חימה. יש ארבע קליפות, אנחנו נדבר על זה גם בשבוע, בשיעור הבא כדאי לשמוע, אנחנו נסיים בזה את אין עוד מלבדו, שזה אבון, משחית, אף וחימה. עכשיו בנות יקרות. אנחנו כשאנחנו אומרות שמה ישראל, כאילו אנחנו מחזיקות חרב פיפיות ביד שלנו, לבטל כל משחית. למה? כי שמה ישראל, ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אנחנו רואים שהשמה מתחיל ככה, בשין גדולה ובדלת, מסתיים בדלת גדולה, נרשום את זה בגדול. בשין גדולה, ובדלת גדולה, נכון? אם אנחנו מוציאים את השין ואת הדלת, זה שד. מלאכים לא טובים. אתם רואים? מוציאים את השין ואת הדלת. איזה מלאכים? מה נשאר לנו? תסתכלו. מם עין ואלף חט. מם כנגד משחית, עין כנגד אבון, אלף כנגד אף, וחט כנגד חימה. מי שאומר שמה ישראל מבטל את ההשפעה של המלאכים האל, עליו, על כל המשפחה שלו. תסתכלו, מי שאומר שמה ישראל מבטל, זה לא לחינם, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, השין והדלת מצטרפים לשד. ואז נשאר לבטל אותם, את המם ואת העין, המם של המשחית, את העין של האבון, את האלף של האף ואת החטא של החימה. זאת אומרת, מחזיק חרב פיפיות בידו. מה זה קריאת שמה? קריאת שמה כנגד קנאה ושנאה, בנות יקרות. לכן כל כך חשוב בבוקר ובלילה לומר קריאת שמה. גם נשים לא חייבות להגיד את כל התפילה, אבל לפחות להגיד שמה ישראל. ולהגיד גם עם התינוקות, יש לנו תינוקים בבית, בנות יקרות, על מנת להרגיל אותם לקדושה, איך שנולד התינוק, איך יצא ממעי אמו, מיד לקחת לעשות לו נטילת ידיים. באמת? כן, איך שיצא, והתינוק עכשיו יצא ואבא מקבל אותו, לקחת לטלה ולעשות לו נטילת ידיים. וכל בוקר לעשות לו נטילת ידיים, לשים לו מטבע ביד ולהכניס אותה לתוך הקופה צדקה. יתרה על כן, איך שהוא קם, להגיד איתו מודה אני. תקשיבו טוב, רוצים לעשות תיקון אמיתי, זה מהרגע שהתינוק נולד, בייחוד היום בזמנים אלה שהקליפות הן מאוד חזקות, ועץ הרע הוא מאוד חזק. לבטל אותו צריך מהרגע שנולד התינוק ויוצא ממאימו. להגיד מודה אני, לעשות לו נטילת ידיים, ממש לקחת אותו ליד הכיור, לקחת כלי נטלה קטן, ופשוט לעשות לו על הידיים. ואז לברך איתו את הברכה, ואחר כך להגיד שמע ישראל שהוא גם שומע בבוקר ובלילה, שהאוזן שלו שומעת, בנות יקרות, בכדי לבטל את כל הקליפות מעל כל הילדים בעזרת השם, כי באמת היום זה מאוד קשה, היום זה מאוד מאוד לא פשוט, אז צריך מלכתחילה, ואז ברגע שהאוזן מתרגל וידיים מרגישות את הקדושה בגשמיות, כבר יש לנו פתח יותר טוב להוביל אותו בכיוון הנכון. אז בנות יקרות, שמע ישראל זה א' ב', השם אלוקינו, השם אחד, נשים יקרות זה חרב פיתויות מחזיקים ביד. עכשיו בואו אני רוצה להמשיך בסייעת הדשמיה, אז אמרנו אין עוד מלבדו, כנגד מה זה? אין כנגד אף, המלאך שנקרא אף, עוד כנגד המלאך שנקרא אבון, ומלבדו כנגד המלאך שנקרא משחית. מה קרה לחימה? אמרת לכם שיש ארבע קליפות.
איפה חימה? יש ארבע קליפות, נכון? רואים את זה גם בשמה ישראל. אנחנו נעשה את זה שיעור הבא, אני אספר לכם על זה, איך משה רבינו, כתוב במסכת נדרים, שמשה רבינו הרג את חימה. את המלאך המשחית שנקרא חימה, משה רבינו הרג אותו. ואנחנו נדבר על זה שבוע הבא, כשאנחנו נדבר על מדוע היו מלאכים שבלעו את משה רבינו מהראש לרגליים, ומהרגליים עד לברית. אנחנו נדבר על זה, כל זה שבוע הבא, כי עכשיו אני רוצה לדבר על דברים אחרים. כתוב בפרשת ואתחנן, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. תקשיבו טוב. ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. מה זה דבקות בהשם אלוקים? מה זה אין עוד מלבדו? מה זאת אומרת אין עוד מלבדו? מה המשמעות של זה בכלל? אז אני אומרת אין עוד מלבדו, אבל מה זה אומר? איך אני מיישמת את זה בחיי יום יום שלי? כל דקה וכל שנייה מהיום, 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, נשים יקרות. אומר הבעל שם טוב, זכותת הגן עלינו, שאם אדם יאמין באמונה שלמה, בכוונה כתבתי לכם, כי חשוב שיהיה לכם את זה ביד, כתוב, שתוכלו לקרוא את זה. אז תמיד אני כותבת רק דברים מרכזיים, סביב זה אתם רושמות את יתר הדברים. שאם אדם יאמין באמונה שלמה, שאפילו בהסתר הכי גדול, בהצרה הכי גדולה שיש לו, בהצרה הכי גדולה, שגם שם נמצא אלופו של עולם, אורי תתעוררי, גם שם נמצא אלופו של עולם. תקשיבו טוב עוד הפעם. שאם אדם יאמין באמונה שלמה, שאפילו בהסתר הכי גדול, בצרה הכי גדולה שיש לו, אם זה ילדים, אם זה לא עלינו נכדים, לא משנה מה, שגם שם נמצא אלופו של עולם, הנה על ידי אותה אמונה יזכה האדם להמתיק מעליו את הדין ולהפוך את הצרה לישועה. ברגע שהוא יאמין, מה זאת אומרת להאמין? ברגע שיש לו ביטחון מוחלט, שכל מה שקורה לי זה מעט השם, והקדוש ברוך הוא נמצא בתוך זה, והקדוש ברוך הוא, בגלל שאני מאמינה בו, ואני בת מלך, בזכות זה הקדוש ברוך הוא ימתיק מעלי את הדינים, ויעשה לי חסד ויושיע אותו. וישיע אותי, למה? כי כתוב, כי מלאכיו יצווה לך לשמרך בכל דרכך, על כפיים יישאונך, פן תיגוף באבן רגליך, על שחל ופתן תדרוך תרמוס כפיר ותנין, כי בחשק והפלטהו, הסגבהו, כי ידע שמי, יקראני ועיניהו, אמו אנוכי בצרה, החלצהו והכבדהו, אורך ימים אסביהו, והראהו בישועתי. תבינו, עוד הפעם, בתוך הצרה נמצא הקדוש ברוך הוא. אנחנו נמצאים במצב כזה, אני אתן לכם רק הדמיה. כל אחד יש לו, והיום אין משפחה שאין בה יסורים. אין כזה דבר שאין יסורים. כי אנחנו כולנו לוקחים חלק מהיסורים של משיח. זה הסוף, אז אנחנו הדור שלוקחים עם יסורים עם משיח. אין כזה אחד שאין לו יסורים, שלא עבר יסורים, ולא עובר יסורים עכשיו. אז בנות יקרות, תחשבו על זה ככה. כמו אדם שיושב על כיסא ושמים לו את הכובע הזה ועושים לו הדמיה של מחשב. ועכשיו הוא רואה את עצמו כאילו הוא כבר, הוא יושב, הוא לא זז מאותו מקום. אבל הוא רואה את עצמו שהוא הולך בדרך והנה מתנפלים עליו שודדים וקורא לו זה. והוא נלחץ והוא מרגיש והוא כועס והוא מתעצבן. והנה השכנה מציקה לו ככה וזה עושה לו ככה וזה לא הולך כמו שהוא רוצה. והוא בינתיים כולו רגש והכל נסער וסערה כמו סערה בלב ים. אבל הוא בעצם רק, הוא יושב, לא קורה לו כלום. כל הרגשות האלה קורים לו, אבל זה לא באמת עובר עליו, זה רק במוח עובר עליו. בנות יקרות, כל מה שקורה לנו בחיים זה רק מבחן מעת השם. רק מבחן לעשות תיקון על דברים שאנחנו חייבים עליהם בגלגולים אחרים. אז בשביל זה באנו, זה הכל רק תיקון. זה הכל, נשים יקרות, נכון שאנחנו מרגישות את זה, נכון שזה כואב. זה יש הרבה אמוציות, הרבה רגשות. תשתמשו ברציונל, לזכור בשכל, לזכור שהכל זה מעט השם. נכון אנחנו בפנים, אבל הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך הצרה. כי מלאכיו יצווה לך, הוא מרים אותנו עם המלאכים שלו להגן עלינו, לא לתת לנו להרגיש את הצרה, ואז ברגע שיש לנו ביטחון, אמונה שלמה, שגם שם נמצא אלופו של עולם, עוד הפעם, הנה על ידי אותה אמונה, זה הכל במוח, במחשבה, על ידי אותה אמונה יזכה האדם להמתיק מעליו את הדין. זאת אומרת, כל הדין יהפוך להיות ישועה. הכל יתהפך לטובה. למה? כי אני מאמינה שהקדוש ברוך הוא זה שמחליט, לא בני אדם. גם אם אדם, כמו שאמר רבי חנינה, גם אם אדם עושה כישופים,
וזורק לי ואני רואה בבית לא עלינו. גם אז אני יודעת שהקדוש ברוך הוא נתנו את הרגליים לבוא לעשות עבירה לא עלינו, מסכן עשה תיקון שלילי. אבל אני יודעת שהקדוש ברוך הוא זה שמגן והוא זה שישמור עליי ועל הילדים שלי ועל כל מה שהוא נתן לי, כי זה שלו בכל מקרה. שום דבר לא באמת שלנו, הכל שייך לו, זה הכל פיקדון רק. רק פיקדון. מה עושים עם הפיקדון? צריך להראות להם דרכי השם, זה הפיקדון. נשים יקרות עם, שהילדים שלו לא הולכים בדרך של אותו עם, העם הזה קלה, הוא לא קיים יותר. זאת אומרת, אם אין לנו את הדור של הילדים הקטנים, הצעירים, שהם הולכים בדרך השם, נגמר העם. כל הייחוד של עם ישראל זה האמונה והביטחון שלו בקדוש ברוך הוא ושמירת המצוות. זה הייחוד של עם ישראל. אדם רוצה שהשכינה תהיה עליו, צריך באמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא. יכול להיות אדם הכי פשוט, שלא בקיא כל כך בתורה ולא למד כל כך הרבה שורים, והוא לא רב גדול, נשים יקרות. אבל יש לו אמונה וביטחון תמימים עם הקדוש ברוך הוא, ועל כל הרעה הוא מברך, כמו שהוא מברך על הטובה, נשים יקרות, שם נמצאת השכינה. צריך לבקש ממנו ברכה. מהאנשים האלה צריך לבקש ברכה. תקשיבו עוד הפעם. אז זה התמים שנמצא ויושב, ובסך הכל כל מה שעובר עליו, ברוך השם, תודה רבה הקדוש ברוך הוא, גם זו לטובה, מזה צריך לבקש ברכה. אני אתן לכם סיפור, אולי אתם חלק מכירות את הסיפור הזה, סיפור אמיתי. הייתה ניצולת שואה שהגיעה לארצות הברית, וכאן בארצות הברית הקדוש ברוך הוא זיכה אותה והתחתנה שוב ונולדה לבת. ובסייעתא דשמיא הבת התחתנה ונולד להם בן, היה לה נכד, והייתה מאוד מאושרת. יום אחד ביקשו ממני לשמור על הנכד, והם נסעו לטיול, ולא עלינו, כשהם נסעו לטיול הייתה להם תאונה ושניהם הלכו. עכשיו האישה כבר מבוגרת, והלכה לבתי משפט, כי היא רצתה לקחת את הילד לאמץ אותו, אבל לא כל כך רצו לתת לה, עובדים הסוציאליים, כי היא מבוגרת. בקיצור, בסייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא נתן לה בסוף לאמץ את הילד. וגידלה את הילד, והילד גדל, ונכנס לקולג' והתחיל ללמוד רפואה, ופגש בחורה יהודיה נחמדה, והתחתן איתה. וואי. עכשיו, לאישה הזאת הייתה פסנתרנית, הייתה מנגדת בפסנתר. והיה לה פסנתר כנף בבית, אתם יודעים, פסנתר מפואר בתוך הבית. אבל מאז שהבת שלה, לא עלינו, נפטרה, היא והחתן, היא לא הפסיקה לנגן בפסנתר, לא נגעה יותר בפסנתר. והכלה של הנכד, גם היא הייתה מנגנת בפסנתר, אבל מחר והסבתא לא הייתה מנגנת, לא נגעו בפסנתר. כעבור כמה שנים, הסבתא נפטרה. והכלה אמרה, הייתי רוצה לנסות לנגן, כי זה פסנתר כנף, צריך לנגן על הפסנתר הזה. ישבה ליד הפסנתר ורצה לנגן, אבל לא יצאו צלילים עמומים. אמרה, צריך לכוון, לקרוא לטכנאי לכוון את הפסנתר. אמר לה, בעלה, בוא נפתח את הפסנתר, בוא נראה, אולי אנחנו יכולים לעשות עוד משהו. פתחו את הפסנתר וראו בתוך הפסנתר מלא פתקים, כל הפסנתר מלא פתקים, ולא, אפילו חשבוניות של מקולת, גם שם יש, הכל מלא פתקים. התחילו לפתוח את הפתקים, ופותחים פתק ראשון ורואים שהיא אומרת, תודה רבה ריבונו של עולם שנתת לי כסף שאני אוכל לקנות ירקות, תודה רבה ריבונו של עולם שהצלת אותי, ואפילו שלקחת את כל המשפחה שלי אבל נתת לי חיים, תודה רבה ריבונו של עולם שהקמת אותי בבוקר, תודה רבה ריבונו של עולם שזיכית אותי למצוא בעל, תודה רבה ריבונו של עולם שזיכית אותי שיש לי בת, שלא האמנתי שיהיה לי אי פעם, תודה רבה הקדוש ברוך הוא, לא היה לי כסף אבל דאגת שמי שיביא לי, תודה. תודה רבה הקדוש ברוך הוא, הבאת לי נכד. אחר כך הם רואים, פוצים פתק גם שכתוב, תודה רבה הקדוש ברוך הוא, ברוך דיין האמת. תודה רבה שזיכית אותי למרות הכל, שהנכד אני אמץ אותו, שיהיה אצלי. שאפילו שלקחת לי את הבת ואת החתן, אבל הנכד אצלי. תודה רבה הקדוש ברוך הוא. אמרה, תודה רבה הקדוש ברוך הוא שנותן לי כסף לפרנס אותו. זה לא פשוט, תודה רבה שאני יכולה לרדת ולעלות במדרגות, ריבונו שלם. תודה רבה שזיכית אותי שהיה לי פירות לשים על השולחן, כי לא היה לי כסף לקנות את הפירות. תודה רבה הקדוש ברוך הוא שהנכד רצה עוגה והייתה לי אפשרות להכין אותה עוגה. תודה רבה הקדוש ברוך הוא שהוא מצא בחורה מאוד נחמדה. תודה שנתת לו, אפשרת לו למצוא קלה חמודה. תודה רבה הקדוש ברוך הוא, בסייעתא דשמיא הוא התחתן.
תודה רבה הקדוש ברוך הוא שהוא נכנס ללמוד רפואה ויכול לעזור לאנשים אחרים. עמדו שניהם ולא הפסיקו לפקוט. כל הפסנתר היה מלא בפתקים של תודה רבה. זה הדבר היחיד שהיא עשתה בתוך הפסנתר, מאז שהיא נפטרה לו עלינו הבת שלה, כל הפסנתר היה רק מלא בפתקים של הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא. זה נקרא ביטחון ואמונה בשם יתברך. זאת אומרת, למרות כל מה שאדם עובר, זה, למה? כי אנחנו רק עוברי אורח בעולם הזה. אנחנו רק באנו לביקור בעולם הזה. אנחנו, זה לא עולם שאנחנו אוחזים בו ונשארים בו. מזל שזה רק ביקור. בנות יקרות, כי אוי ובוי הם צריכים לעבור את כל היסורים האלה כל הזמן עד אין סוף, מזל שזה ביקור, אנחנו מבקרות בעולם האמת ובצד השני, זה עולם השקר, לכן אתם רואים כל הטבע, אנחנו טובעים בתוך הטבע, טכנולוגיה, כל העולם בתוך הבית נמצא, עם האינטרנט ועם הטלוויזיה, הכל נמצא בתוך הבית, הולכים בחוצות, יש את הטלוויזיות הגדולות האלה, הכל נמצא בחוץ, נשים יקרות, עץ הרע עובד שעות נוספות, לכן בנות יקרות צריך להתחזק באמונה וביטחון ולדעת להודות לקדוש ברוך הוא על כל מה שיש לנו. על הכל לקחת, לפתוח מחברת ולרשום תודה רבה קדוש ברוך הוא קמתי בבוקר. תודה רבה קדוש ברוך הוא שיכולתי להסתרק, יש אנשים שלא יכולים להסתרק. תודה רבה קדוש ברוך הוא שיכולתי להבריש לצחצח שיניים. תודה רבה שיש לי מברשת ומשחת שיניים, יש כאלה שגם את זה אין להם. תודה רבה שיש לי שיניים, אני יכולה לאכול, ברוך השם. תודה רבה על העיניים, אתם זוכרים, איזהו עשיר. מי זה עשיר? עשיר, נכון, שיש לו עיניים, שיניים, ידיים ורגליים. מי שאין לו את זה, לא עלינו, לא עלינו נשים יקרות. צריך לזכור מי באמת עשיר. צריך לזכור, לחזור לפרופורציות, למה באמת חשוב. ומכל היתר, הרי תדעו לכם, כל הכעס וכל הקינה, קינה, התאווה והכבוד וכל התאווה, הכל הבל הבלים, הכל בלאו הכי, נשים יקרות, כל הרעש והצלצולים הזה, כל השערה הזאת נשארת פה בעולם הזה. כשאדם עובר לצד השני, איפה כל הרגשות האלה? איפה כל האמוציות האלה? לא רק זה, גם אני תמיד מזכירה לכם, יוצאים בלי כלום. לא לוקחים כלום מהעולם הזה. כלום. ולא רק זה, לא עלינו כשאדם מת, פותחים לו את הידיים, חברת קדישה לא יכולה לקבור אותו, אלא אם כן הידיים שלו פתוחות להראות שהוא לא לקח כלום. התינוק בא לעולם, סוגר לו את צרת הידיים, תיקח כל מה שאתה יכול. תסתכלו, תינוק שבא, קח אליהם שלו סגורות. למה? כי יצרה אומר לו, תיקח מה שאתה יכול בעולם. אבל כשאדם יוצא, חייבים לפתוח לו להראות שהוא לא לקח כלום. שום דבר. חוץ ממצוות ומעשים טובים, כלום. כל הספרייה המפוארת, המטבח המפואר, המכוניות, הבתים, בית פה, בית שם, שום דבר. הכל נשאר לתיקון של האדם שבא אחריו. זהו. הכל נשאר למי שבא אחריו. זאת אומרת ששום דבר לא שלנו. תראו, כתוב בפרשת עקב, הישמר לך, אני לא רשמתי את הכל, כי לא היה לי מספיק מקום, אבל אני אגיד לכם את זה עכשיו, רק שנייה. נפתח איפה ש... כתוב, הישמר לך, כתבת לכם כאן. הישמר לך, פן תשכח את השם אלוקיך, פן תאכל וסבת, ובתים טובים תבנה, וכסף וזהב ירבה לך, וכל אשר לך ירבה, ורם לבבך, ושכחת, תסתכלו, ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך, ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך, כתוב, נשים יקרות. זה הקדוש ברוך הוא מזהיר, בנות יקרות. ואמרת בלבבך, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. זה כפירה, זה כבר עבודה זרה, נשים יקרות. איך מגיעים, איך אנחנו מחזירים את עצמנו ביום יום בחזרה למחשבה הנכונה של אמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא, בנות יקרות. אז קודם בואו נגיע לכאן. אמרנו שבתוך הצרה נמצא הקדוש ברוך הוא. אנחנו אומרות שירת הים כל יום, נכון? בבוקר. שירת הים. אז אני רוצה להראות לכם את היישום של מה שאמר הבעל שם טוב בתוך שירת הים. כתוב בשירת הים, אמר אויב, ארדוף, אשיג, החלק שללתי, מולל ומנפשי. המצרים רודפים אחרי עם ישראל. פרעה ראה שהוא שלח את כל עם ישראל, יצאו עם ישראל ממצרים. עכשיו בסייעתא דשמיא, אחרי שיצאו ממצרים, הם עומדים לפני ים סוף. המצרים רודפים אחריהם, ואומרים, אמר אויב, ארדוף, אשיג, החלק שלל, אני אחבוש אותם, אני אקח את כל השלל מהם. אומרים המצרים שרודפים אחריהם, ועם ישראל בחרדה.
ומתחלקים לארבע קבוצות, חלק רוצים לקפוץ לים, חרת רוצים להילחם, חרת אומרים בואו נתפלל לקדוש ברוך הוא נשים יקרות. אז תסתכלו טוב, בתוך הצרה, תשימו לב מה אומר, אמר אויב ארדוף אשיג החלק שלן. אמר מתחיל באלף, אויב מתחיל באלף, ארדוף מתחיל באלף, אשיג מתחיל באלף, החלק מתחיל באלף. כמה אלף יש לנו פה? חמש פעמים אלף. מה זה אלף? אלף בנות יקרות זה אלופו של עולם. אלף זה אלופו של עולם. אלף אלופו של עולם. של עולם. זה הקדוש ברוך הוא. מה זה אלף? זה וו ושני יהודים. אלף תבוע לנו בפנים. שני יהודים, וו. אתם רואים? תראו, א', שני יהודים, ו', זה בתוך הפנים שלנו. הנה יהוד ויהוד, והנה א', והו' פה, ביחד זה א'. פעם א' הייתה כתובה יהוד, ו', יהוד. אחר כך זה השתנה שהו' הפכה להיות מאלכסון, ויש יהוד ועוד יהוד. אתם רואים את א'? זה א', הנה עוד יהוד מלמעלה ויהוד פה מלמטה. א', זה אלופו של עולם. בתוך זה שהאויב חושב לרדוף אחרי עם ישראל ולקחת את השלל וישיג, ייקח את השלל, נמצא אלופו של עולם. א', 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 זאת אומרת בתוך הצרה, תשימו לב, שגם שם נמצא, בתוך הצרה הכי גדולה נמצא אלופו של עולם. א', אז אמרתי לכם, זה וו עם שני יהודים. תשימו לב, וו זה שש, יוד זה עשר, ועוד יוד זה עשר, זה 26 שם השם, נכון? 26 כפול 5, כמה זה? 130. מה זה 130? עין. עין, בנות יקרות. עין זה 70, יוד זה 10, נון זה 50, זה עין. זה 130. תסתכלו, זה עין. זאת אומרת, הכל תלוי בראייה הרוחנית שלנו. אם אני מייחסת לטבע, שעכשיו מציקים לי וקורא לי ככה, ויש מחלה עלינו, לא משנה מה, אני מייחסת לזה כממשות, ככה זה גם יהיה. למה במקום שהמחשבה של האדם, שם הוא נמצא. אומר רבי נחמן מברסלב, זכותות הגן עלינו, האדם לא צריך להגיע לצד השני בשביל להיות בגיהנום, הוא יכול להיות בגיהנום כבר כאן. כן, ברגע שאדם בדיכאון, עצב ודיכאון, שומע שירי עצב ודיכאון, מדופרס לחלוטין, כועס על כל העולם, הוא מחפש רודף גאווה, ואז הוא לא מגיע לידי סיפוק, כבוד וגאווה וכו', הוא נמצא כבר בגיהנום פה. הוא לא צריך לחכות לצד השני, הוא כבר כאן בגיהנום, כי החיים שלו לא חיים, הוא ממורמר. הוא כבר כאן נמצא בגיהנום. למה? כי הוא לא מבין, אין עוד מלבדו. זה הכל מעת השם יתברך. הוא מגיע למצב ברם לבבך ושכחת את השם אלוהיך. למצב הזה הוא מגיע. לכן בנות יקרות, ברגע שאדם זוכר שאלופו של עולם בעיני הרוח רואה, בעיניים הוא רואה, בעיני הרוח הוא מבין שהכל מעת השם נשים יקרות, אז הוא נמצא בגן עדן כאן, כי בעצם אין שום דבר שמפריע לו. כל מה שהוא עובר, הקדוש ברוך הוא יעזור לו לעבור את זה לטובה, וכל הדינים הופכים לממתיק את הדינים, והופך את כל הצרה לישועה. מיד זה ישועה. איך מגיעים לישועה? סבלנות ואורך רוח, ותפילות. אנחנו צריכים לתקן משהו, אם זה ילדים, אם זה בעל, אם זה קלה, צריך, אם זה חתן, צריך פשוט להתפלל על זה, ממש להתפלל על זה, בלי הרבה הערות. היום זה דור שלא מקבל תוכחה. היום הדור הזה לא מקבל, ולצערי רב אין הרבה כיבוד הורים. אז שתדעו לכם, נשים יקרות, מאחר ואי אפשר, אז מה עושים? אז עושים בדיוק ההפך. היצר רוצה שאנחנו נתנגח עם הילדים, החתנים, הקלים, החותנות, הבעלים, כולם, לא להתנגח. בדיוק הפוך מהיצר הרע. היצר מחפש מלחמה. למה? כי אם אני חושבת שאני יכולה לשנות במתחל לריב, ורם לבבך, אני כבר בגדר גאווה. אם אני חושבת שלי יש את הכוח לשנות את זה, על ידי שאני אגיד וכולם ישמעו לי ויעשו מה שאני אומרת, כבר נפלתי במידת הגאווה. אז מה עושים? הכל במתק שפתיים. לפעמים מאוד קשה, פשוט לסתום את הפה. ולא רק זה לתת, אם העירים הערה, להעיר הערה באופן כללי שלא נוגעת לאדם עצמו. למה? בכדי שהוא לא ייקח איזה אישית, ייפגע ויתחיל לעשות תוהו ובוהו בתוך הבית. אומר הזוהר הקדוש, כשעל אדם יש בעיה עם הילדים שלו בתוך הבית, זה יותר גרוע ממלחמת גוג ומגוג. תדעו לכם, הוא אומר, מלחמת גוג ומגוג היא מלחמת עולם שלישית. אומר הזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עלינו, אדם שיש לו בעיה עם הילדים בתוך הבית,
זה ילדים או בעל בתוך הבית, זה יותר גרוע ממגומות. אין, כי זה כל 24 שעות איתך בממה. זה שבע, בדיוק בתוך הבית יש לו. יותר מזה. הוא אומר שזה יותר מזה, עד כדי כך, נשים יקרות. לכן, בנות יקרות, אנחנו כבר רואות כאן, שכבר בתוך ההצהרה, הקדוש ברוך הוא מסתתר, נמצא. עכשיו בואו נמשיך. אני רוצה להראות לכם מה אומר על זה רבי חיים מוולוז'ין, זכותו תגן עלינו. אמן. הוא היה תלמיד של הגאון מווילנה, בנפש החיים. רשמתי לכם כאן את הספר, שתוכלו לראות שער ג' פרק י' ב', בנות יקרות. אז אני רוצה לומר לכם כך, שיש ככה, ובאמת הוא עניין סגולה גדולה ונפלאה להסיר ולבטל מעליו כל דינים ורצונות אחרים. תקשיבו טוב, אדם רוצה להסיר ולבטל דינים ורצונות לא טובים של אדם, בני אדם כלפיו, שלא יוכלו לשלוט בו ולא יעשו שום רושם כלל. כשאדם קובע בליבו לאמור, הלא השם הוא האלוקים האמיתי, ואין עוד מלבדו יתברך שום כוח בעולם, וכל העולמות כלל, והכל מלא רק אחדותו הפשוט יתברך שמו, הוא מבטל בליבו ביטול גמור, ואינו משגיח כלל על שום רצון, על שום כוח ורצון בעולם, ומשעבד ומדבק תואר מחשבתו רק לאדון יחיד ברוך הוא. כן, יספיק הוא יתברך בידו, שממילא יתבטלו מעליו כל הכוחות והרצונות שבעולם, שלא יוכלו לפעול לו שום דבר כלל. והוא נותן פה דוגמה, תקשיבו טוב, וכי נחש ממית או נחש מחיה, אתם זוכרים שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו לעשות שרף, ומשה רבינו עשה נחש, וכתוב היה אלא שבזמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, כתוב ככה, והתבננו בכוחו הרב של היצר הרב, וכל זה ביטלו מליבם ולא השגיחו על כוחו הנורא, ושיעבדו את ליבם באמת רק לאביהם שבשמיים לבד. היו מתרפאים, הרי הם קיבלו מגיפה, וברגע שהוא שם את השרף, ומי שהסתכל על הנחש, הביט למעלה לשמיים והבין שהכל זה מת השם, מיד נתרפא. אז מה זה אומר? זה אומר, עכשיו זה ממש סגולה וזה סוד. מה זה אומר? זה אומר שבעצם אנחנו יכולים להיות מונהגים על ידי הנהגה ניסית, על ידי ניסים. איך אנחנו יכולים שכל היום שלנו, 24 שעות, יהיה נס אחד גדול. שהקדוש ברוך הוא ינהג בנו מידה כנגד מידה, כי אתם יודעים שהעולם הוא מידה כנגד מידה. אם אני מאמינה שיש כוח לאדם לעשות לי רע, אני נפלתי בטבע, אומר הקדוש ברוך הוא, את מאמינה שהאדם הזה יכול להזיק לך, בסדר, אז אני שם אותך בטבע, ניתן לו שיעשה מה שהוא רוצה. תקשיבו טוב מה אני אומרת לכם. אם אנחנו לא עלינו חולים, ואנחנו מאמינים שהמחלה הזאת, זהו, גומרת עלינו, לא עלינו, אנחנו לא יכולים יותר, וזה, נותנים לה ממשות במחשבה, זה באמת ככה לא עלינו יהיה. אם אני במחשבה, זה כוח החשיבה, כי המחשבה שלנו יוצרת עולמות, אתם לא יודעים איזה כוח, עם ישראל קיבל מתנה, המחשבות שלו, שבאות לידי ביטוי בפה שלו, בורא עולמות. אם אני ממשיכה להגיד, ילדים שלי ככה וככה וככה, באמת ככה זה יהיה. ככה זה יהיה. אם אני אומרת לו, תודה, ריבונו של עולם, תרשמו את הכל ואני ענה בסוף. ריבונו של עולם, בסייעת הדשמה אני רוצה בעזרת השם שהבן שלי יתחתן, ואני, עכשיו תקשיבו, אני שמה כסף בצדקה ואני אומרת ריבונו שלם תודה שאתה מחתן את הבן שלי, אפילו שאדום קלה, אין כלום. Yeah. תקשיבו, כן, אני מברכת על המוגמר, כי אני יודעת שהקדוש ברוך הוא יעשה את זה. אם דשים יקרות אני מאמינה, ובעיני הדמיון אני רואה את הבן שלי תחת חובה וקידושין, ככה זה גם יהיה בסייעת הדשמה. תקשיבו טוב, כל עוד אנחנו במחשבה יכולות לראות, נגיד ילדים צריכים להיות בתשובה והם לא בתשובה, כל עוד אני במחשבה מסוגלת לראות אותה מול העיניים, במחשבה שהנה הם בתשובה, והנה הבנות צנועות, והנה הבן הולך ככה, רץ לבית כנסת, ברוך השם יש לו פאות, ובעזרת השם מגדל זקן, אם אני מסוגלת לראות, וברכת כבר על המוגמר, כי אני יודעת שאבא בשמיים לא יגיד לו לבת מלך, אנחנו הבנות שלו, אנחנו בנות מלך, רק מכוח זה שאנחנו בנות מלך הוא יעזור לנו.
מכוח זה שאנחנו הבנות שלו ואנחנו מדברות איתו, אפילו אם אנחנו עוד לא, אפילו אם עוד לא תיקנו את עצמנו לחלוטין, אפילו אם יש לנו עוד כברת דרך עד שאנחנו נעשה תשובה שלמה לפניו, אבל ברגע שאנחנו זוכרות אותו ומדברות איתו ומבקשות ממנו ומברכות על המוגמר ואומרות לו תודה רבה קדוש ברוך הוא, תודה רבה שהילדים עדיין עוד לא בתשובה, גם זו לטובה, אני יודעת שיש לך תוכנית על והכל מחושב ויש השגחה פרטית על כל אדם ואדם, תודה רבה, זה חלק מהניסיון שאני צריכה לעבור, חטאתי, אביתי, פשעתי, רק תעזור לי לעבור את זה, תן לי כוח לעבור, לא להגיד אין לי כוח, זה מהיצר הרע, להגיד הקדוש ברוך הוא תן לי כוח, את הכל להגיד בצורה, לא בצורה שלילית, אלא בדיוק הפוך, הכל בצורה חיובית, הכל הפוך, הקדוש ברוך הוא, תודה רבה על הבן שנתת לי, אפילו אם הוא מציק, הקדוש ברוך הוא תודה על הבת שנתת לי, אפילו אם הוא מציקה, תראה א', ב', ג', זה דברים טובים היא עושה, למצוא את האור, כי ברגע שמצאנו את האור מה קורה, אנחנו מזיזים את היצר הרע גם מהם וגם מאיתנו, ואז האור הזה שהוא נקודה קטנה, הופך להיות לאט יותר גדול, יותר גדול, עד שהוא ממלא גם את הילדים, ועל הכל צריך להתפלל. להחזיק יד על המזוזה ולהגיד ריבונו של עולם, בזכות אבותינו הקדושים, בזכות אמותינו הקדושות, בבקשה הקדוש ברוך הוא, תחזיר אותי בתשובה, תחזיר את הילדים שלי בתשובה, שרצונם יהיה רצונך, שרצונך יהיה רצוננו, שלא יהיה לנו רצון מלבד הרצון שלך, שכל עם ישראל יעשו אותנו, שאנחנו נחזור בתשובה בתוך כל עם ישראל, שנהיה בעלי תשובה, שנדע להתגבר על המידות הלא טובות שלנו ולהפוך אותן למידות טובות, להפוך את היצר הרע ליצר טוב. כי היצר הטוב והרע, אתם יודעים איפה הם נמצאים? בחדר הימני של הלב נמצא היצר הטוב. ובחדר השמאלי של הלב נמצא יצר הרע, נשים יקרות. זה המשכן של זה, לכן יש פלוס ומינוס בלב, הלב זה בטריה. על פי וישק דבר, אם לשמוע למוח או לשמוע לנפש הבהמתית לתאוות של העולם הזה, או לשמוע לרצונו של הקדוש ברוך הוא. בלב נמצא יצר הטוב והיצר, צריך להפוך גם את החלק השמאלי ליצר טוב. איך עושים את זה? אין עוד מלבדו. מקורח האין עוד מלבדו, להבין שהכל בידיים של הקדוש ברוך הוא, אנחנו גורמות שהנהגה כלפינו, על ידי השם תהיה הנהגה ניסית. הכל יהיה בנס. רק בזכות אין עוד מלבדו. הכל יהיה בנס. נשים יקרות, למה? כי אני מאמינה, הכל זה ממך הקדוש ברוך הוא. כל היסורים זה מחושב. ותדעו לכם, שהיסורים הם המשקל הכי גבוה בעולם האמת. כל המצוות לא יכולות לפעמים להוריד את העבירות, אבל יסורים מורידים את העבירות עד למטה. היסורים שאדם עובר בחיים ומקבל אותם באהבה, ותדעו לכם, אם אדם, אם אנחנו מקבלות את היסורים באהבה, אנחנו מזכות לא רק את עצמנו, את כל עם ישראל, כי מי שמקבל את היסורים שלו באהבה, מביא משיח עכשיו, כי הוא מזכה את כל עם ישראל, הוא הופך להיות צדיק, כי זה לא פשוט לקבל איסורים באהבה ולהגיד הקדוש ברוך הוא שכל זה יקרה פרת ההבנות על כל עם ישראל. זה לא פשוט, אבל אם הוא עושה את זה, הוא ממש שותף למשיח, בכדי שהמשיח יוכל להתגלות במהרה בימינו אמן. אמן. ממש עכשיו בעזרת השם. אמן. נשים יקרות, אז איך אנחנו צריכות להתנהג? אנחנו צריכות לזכור שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם שלו מידה כנגד מידה. מכם, לכן מידה כנגד מידה זה מכם. הכל מאיתנו, שזה מידה כנגד מידה. אתם רואים? זה מכם. לכן אם אנחנו מייחסות לטבע כוחות, אם אנשים פוגעים לנו, יש לנו בעיות, מייחסות לטבע כוחות אנחנו טובעות, כי טבע מלשון לטבוע, לטבוע בתוך הגשמיות של העולם הזה. זה ממש לקרוא, ואם אנחנו מייחסות לזה, אז הטבע בגימטריה זה אלוקים. אנחנו לא עלינו נמצאים כל הזמן בדינים. כי אם אני מייחסת לזה ממשות, אם הילדים שלא מקשיבים לי, אם קוראים לי דברים, נשים יקרות, לא עלינו, ואני מייחסת לזה כל הזמן ממשות אמיתית, אני כל הזמן בדינים מאת השם. אני לא מרקחת שום דין, הכל בדין, הכל בקושי, הכל עם דמעות וצער ויסורים. אבל בנות יקרות, אם אני אומרת אין עוד מלבדו, ואני אומרת ריבונו של עולם, אני הבת שלך, אתה הבאת אותי, אתה אחראי לי, ריבונו של עולם, אין עוד מלבדו, תעזור לי, בסייעתא דשמיא, הילדים שנתת לי טובים, בעזרת השם תעזור להם לראות את האור, תעזור להם ללכת בדרך הנכונה, כי זה לא קל היום, והפיתוי בחוץ הוא מאוד גדול, הוא גם בתוך הבית, אני אומרת לכם הפיתוי, העולם נמצא בתוך הבית,
זה לא פשוט בכלל היום. ולכן צריך המון סייעתא דשמיא, המון עזרה מהשם, אבל צריך בשביל שעזרה מהשם, צריך לנהוג בדרך הנכונה, בשביל לרכך את הדינים. אומר הבעל שם טוב, שאם אדם יאמין באמונה שלמה, שאפילו באסתר הכי גדול, אמר אויב, ורדוף, אסיג, חלק שלל, באסתר הכי גדול, עם ישראל נמצאים, יש ים ומאחורי מצרים. זה באסתר הכי גדול, בצרה הכי גדולה שיש לו, שגם שם נמצא אלופו של עולם, הנה על ידי זה, על ידי אותה אמונה, יזכה האדם להמתיק מעליו את הדין, ולהפוך את הצרה לישועה, וזה רק עם סבלנות. רק עם סבלנות, כבר למדנו, מיקל כמוך, אתם זוכות בתומר דבורה, מיקל כמוך זה מידת הסובלנות והסבלנות, זה המידה הראשונה של הקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא היה נוהג כמונו, אוי ואבוי מה היה קורה. תשימו לב, לנו אין סבלנות ועצבים לילדים ולבעל, כאילו הוא לא עושה מה שאנחנו רוצים, הם לא עושים, לא צריכים, הוא לא קם לתפילה, היא לא הלכה צנועה, אנחנו, הסבלנות שלנו מאוד קצרה. כמה פעמים אנחנו לא עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא? מהרגע שאנחנו קמים בבוקר, הקדוש ברוך הוא אמר לכולנו לחסות את הראש, כולנו מחסות את הראש? הקדוש ברוך הוא אמר לכולנו ללכת צנוע, לסגור פה, כולנו סוגרות? הקדוש ברוך הוא אמר תלכו עד לכאן, תלכו עם החצאית יותר ארוכה, אנחנו כולנו עושים? הקדוש ברוך הוא אמרנו כל כך הרבה דברים, אבל יש לו סבלנות, אומר לא נורא ביתי, אני מחכה לך, אני יודע שאתה עשית תשובה, אני אוהב אותך, אני שמתי לך אותך פה כי יש לך תפקיד, ביתי, אני מחכה שתקום ממחר בבוקר ואת תעשי כמו מה שאני רוצה שתעשי. אז איזה סבלנות יש לו, ולא רק זה, עם כל זה שהנשמה היא שלו, לא אנחנו שלו, הוא אומר ככה, אפילו שאת עוד לא שמעת לי, אני מביא לך אוכל, מביא לך בעל, מביא לך ילדים, מחתן אותם, מביא לך נכדים, עם כל זה שאת עוד לא שמעת לי. כל זה אומר, עם כל זה, איזה סבלנות. בן פורת יוסף, איזה ערך אפיים ורב חסד באמת. נשים יקרות, אז מי אנחנו? קרוצי חומר, שלנו לא יהיה סבלנות, אבל מה? היצרה לא מרשה לנו. אז מה עושים? באנו לכאן רק בשביל לתקן. זה עבודה של 24 שעות, 7 ימים בשבוע. איך אנחנו מתקנות? מזכירות לעצמנו. מזכירה לעצמי. כעסתי, באותו רגע, חטאתי, הביתי פחת, מיד, ושמע ישראל, לקחת מטבעות, לשים בקופת צדקה, כאילו כנס. למה כעסתי? נשק מזוזה, בקש לקדוש ברוך הוא, שימחק, כאילו לא כעסתי בכלל. שהכל אנחנו, אני יודעת, אין עוד מלבדו, הכל הבל הבלים. אם מישהו הכעיס אותי, זה המקל של הקדוש ברוך הוא. מי יוחז במקל? הקדוש ברוך הוא. אז אם אנחנו עושות את זה, אתם יודעים איזה נחת אנחנו עושות לקדוש ברוך הוא? קודם כל אנחנו מקופפות את היצר הרע לרצונו של הקדוש ברוך הוא. זה דבר ראשון. ולא השארנו את זה בשביל לבקש מחילה אחרי כמה שעות, ככל אם עשינו דבר לא לרצונו של הקדוש ברוך הוא, ככל שעובר הזמן נעשית קליפה, יותר קשה לעשות על זה תשובה, יותר קשה לשבור את זה. אבל ברגע שאני מזכירה לעצמי, תזכרי, הכל מת השם. מה אני עושה? בבוקר אני פותחת, אחרי שאני אומרת, ואהבת לך כמוך אני השם. נכון, כתוב המצווה שאומר אריזל בשחרית, אחרי לשם ייחוד קדוש שבריחו, מיד אומרים, ואהבת לך כמוך, מיד אחרי זה אני סופרת ביד ימין, 26 פעם אין עוד מלבדו. שאני אתחיל את כל היום אם אין עוד מלבדו. 26 פעם אני סופרת... בתפילת שחרית, כשאנחנו אומרות לשם יחוד קדוש ובריחו בהתחלה, פותחות את התפילה, ומיד אחרי זה, כשאני מקבלת על עצמי ואהבת לך כמוך, מיד אחרי זה אני מזכירה לעצמי, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, 26 פעם, שם הוויה, שם יוד קי ואף קי, 26 פעם, מיד אחרי זה. כבר אמרת לך את זה כמה פעמים בשיעורים. 26 פעם. אני אומרת את זה מיד, לפני שאני מתחילה את כל התפילה. זה רק אחרי שאמרתי לשם איכות דושה בריחו, ואמרתי, ואני מקבלת על מצוות עשה.